גם שף, גם כפרי וגם מקצועי. וואו, זה בדיוק מה שחיפשתי. 90 סנטימטר, תנור, רחב, כפרי, מקצועי של מותג אלקטרה. 5 להבות למעלה. הכל פה יצוק. שימו לב, הרשתות יצוקות, הכיפות יצוקות. זה לא מתקלף, זה קולט חום ומעביר אותו כמו שצריך לסירים. המרווחים בין כיפה לכיפה גדולים מאוד. זה נותן לנו יתרון לשים את הסיר כמו שצריך, סיר גדול, בנפרד, ללא מפריע. באמצע יש לנו להבת טורבו שנותנת לנו אפשרות לבשל מרקים, בשר, ווקים. שימו לב לכפתורי הפעלה של התנור, כפתור מעלות וכפתור תוכניות. כפתור מעלות עד 240 מעלות, כפתור תוכניות, יש פה כל התוכניות שאנחנו מחפשים, כולל טורבו וטורבו אקטיבי. טורבו אקטיבי אומר שיש לנו גוף חימום נוסף ושלישי שנמצא בגב התנור על הוונטילטור, והוא בעצם זה שמפזר לי חום אחיד בתוך התבנית. שימו לב לתוך המוצר, פנימה. קודם כל, החלון שלו הוא חלון אחיד, קל מאוד לניקוי. התבנית היא תבנית גדולה ועמוקה. תראו איזה גודל של תבנית. בנוסף, התנור מגיע עם רשת, וכמובן חלל אדיר בתוך המוצר. אם תסתכלו פנימה, אתם תראו את הטורבו של התנור, שמסביבו יש את הגוף חימום שדיברנו מקודם, הוא נקרא טורבו אקטיבי. עיצוב כפרי, צורת אבון, תא אחסון, למטה, ברזול, גם המוט וגם הכפתורים, כולל שעון עתיק. עם כזה תנור, כל אחד יכול להיות שם. מחסני חשמל, הרשת הזולה והמשתלמת בישראל.